אתם אפסים, לא עשיתם. כל הטובות טוב. למה אתה מאשים? למה אתה מאשים? גם אני הייתי מקלטה גבר. תומר, אתה מקליט? יש לך הערות? כן, יש לי הערות. הבן של סונה זה לא שיחק מקרי בכלל. יש לו 25 ווינטר דיספיישן, זה GG, זה יכול שרמו אותה. מה הוא, אסף? טוב, נו. הוא אסף This is my home now. שמעת? כן, שמעתי! מדה, מה אתה רוצה? Let's go. או שיט, סתם מוציא את הווינסטון. אני בכלל לא שיחקתי ווינסטון. Well played. אמרתי אתה מוציא את הווינסטון. מאיפה? מה, זה נכנסה? It was a fucking joke. Tracer one. Salty. Subbing? גנג'י הרי? גנג'י לא? אוקיי, אני לא רואה ווינסטון. דיבה. השארתי את גנג'י ממש... דיבה? הלויסו שלהם לא זז, הוא סטטי. עשו עליכם פיק, אתם 3 אנשים על הפוינט. אתם 3 אנשים על הפוינט, תחזיקו. אבל תומר, אתה מדבר ואני רוצה להסביר משהו. תיסוג. אני לא גבוה. כן. טוב, אני הולך להגיד את זה עוד פעם. לא נהיה 3 DPSים, זה רעיון טוב. נראה לי זה רעיון ממש טוב. אני לא עושה כלום בתור ווינסטון. כן, פשוט בדייפקום. טוב, אני אעשה פורקי. יש פה גנג'י... לא! אני צריכים. אנה שלנו לא מתפקדת, אה? אתם מרגישים את האיל שלה? היא מתה. לא, אני... אוקיי. גנג'י לא, גנג'י בא אליך. שמתי עליו דיסקו. כן, הוא עולה. שמתי עליו דיסקו. יש לנו פיק. בואו ניכנס משמאל. שמתי על טרייסר. לא! אני מרגיש שנגיד, אני נראה לי הולך לקחת הילר. מאחורינו יש, נו. מאחורינו יש אוריסה, חבר'ה. מאחורינו אוריסה. חריסה? אוריסה. חריסה? אני אוהב חריסה. זה שאתה חרש. אוריסה? טרייסר? איזה גבר. אני כמעט בטוח שהלוסו שלהם יפה. לא, צד שמאל יש, צד ימין יש לנו גנצ'י פה. קודם הוא בדד. מצאתי פה ולא זז. קאנצ'י, אותו צוין, קאנצ'י. שמתי על אוריסה. אל תוריד. שמתי על טרייסר, כן. זהו, הקפתי אותה. רגע, מה קורה לכם שם? לא יודע, אבל לי הלך ממש חרא עכשיו. אני רוצה להם פה שילנר. אוקיי. אומייגאד. טרייסר לא? הופה. שמת על גנג'י? מצחין. הנה. או לא, דרופ דה ביט. אוקיי, יש לי אול. אני מחזיק את טוב בחיים, אנחנו עושים זה. שאלה אם הוא חושב שאתה אומר כן, הוא יתואף ענה כאילו בתור נו, שנה, אמרתי שאני רוצה להציץ. אני צריך לשנות את זה. אבל היה סטול ארוך, נתקעתי בקיר, כמו איזה טמא. וואי, לא, למה לא אמרתי לקחת את העיר. רציתי להציל. טוב, אני כנראה מת פה. Best round lost. או וואל. Score 0-1.
אתה סילבר טוב, נכון? לא, גולד אלימיניישן. מקרי החליף כבר דרך אגב. טוב, אני החילר, עכשיו היא תחליף ל... אתה מכה חילר? אני קפטן? כן, מה לקחת? לא להחליף טוב. או שאנה תחליף. Together, we are אבל הוא מיין דיבה, למה הוא לא משחק דיבה? איזה פרסים. מי? לא נאו. I do not trust this army, and I do not like this one. one. Round 2. Capture the objective. בראבו. אוקיי, אני תופס סקנד הילה. בראבו. אני מאחוריכם. ייקח לי טיפה זמן להגיע. פה במפה הזאת עוד במיוחד אני יודע לאיפה ללכת בדיוק. יש גנג'י עליהם. ראיתי את גנג'י? איך קוראים לו? פרייסרמן? שמתי על נו. Is now active. כן, שמתי על דיבה. דיבה לא. שמתי על לוסיו. הוא בפנים, בתוך החדר גם כן. או, תודה. שמתי על טרייסר. אוי שיט, עכשיו אני... יש לי להגיד. לא כזה רציני. הם לא ממש קוראים את החייתם. היי, אבל היה לנו פיקים, אנחנו לא לקחנו, לא נכנסנו עכשיו. דיבה לא. לא עליי, הטריגר עליי. פאק, באמת. יש לי אולט עכשיו. גרופ אפ, אנחנו מתפזרים, אנחנו צריכים להישאר בתור יונט, קבוצה אחת, להרוג אנשים לאט לאט, ובוא נעשה סבא, את זה. תגידו מי. זה אוקיי. הטרייסר שם. אני אשים דיסקורדים, אני אגיד לכם, סבבה? שמתי שם שמתי על... נו, שמתי שם על דיבה. יואו, איזה בופ. בזמן שאתם דוחפים קדימה, כאילו מאחורינו גנג'י היה עם אולט והוריד 3 אנשים. לא, אתם מאחור רק אותי. פאק מי לייף. יש רק 2 אנשים. טוב, ממש תקשיבו טוב. בבקשה. בוא נראה, אני אחליף משהו. מה אני יכול לקחת? אני אעשה סולג'ר. I'm back in the fight. בואו נעשה גרופ. טוב, אני אתחיל להגיד לכם מה אני שם. שמתי על גנג'י. הוא מאחורינו גנג'י. זהו, יש לנו... יפה. שמתי על טרייסר. בילו. יפה. כבר יש לנו פיקים, מעולה. הנה. הורידו לנו את זה. שמתי על לוסיו. אל תוריד. תורידו אותו. הורדתי את לוסיו. שמתי על דיבה. גנג'י תוקף אותנו מצד שמאל, אני עוזר לכם. שמתי על דיבה. דיבה לא. אני רוצה לכוון עליו. שמתי על בייבי דיבה. יפה, הורדנו בייבי דיבה. שמתי על בגנג'י. הורדתי את גנג'י. שמתי על אוריסה. שים לי היל, תומר, שים לי היל. השארתי את טרייסר ממש לא, היא ברכה שמה לאסוף הלפק. גנג'י. גנג'י... שמתי על אוריסה. אוריסה וואן שוט. כן, זה מעלה. גוף. ראיתי את גנג'י. מישהו לקצה, לא! מישהו על הפוינט דרך אגב. וואי. זה לא מתאים לי. יש לי רז דרך אגב. תביא, תודה. Enemy contact. יכול להיות שלא הייתי. עכשיו, מחכה לכם. Tranquility. שמתי עליו דיסקורד. מאחורינו טרייסר. איי, הורידו אותי.
My servants never die. שמתי על לוסיו, כי זה מסוכן, הוא יכול להעיף אותנו. Forward barrier. לוסיו לא. למה היא תופסים לנו את מתה? האובג'קטיב. למה היא מתה? אבל אל תיתנו להם לתפוס את האובג'קטיב, הם על 90 למה, נראה לי כדאי שנוותר על זה. הם 95%. אחרי זה המשיך. 95, אתה לא יכול לוותר על זה. טוב. לא, או שיט. לא, למה יצא? למה יצא? קוף מפגר. Round 2 lost. פאקינג שיט. Score carry mode activated. 2-2. Carry mode activate. Try not to get yourselves killed out there. על מי? מה? מו? כשנפלתי בפית אמרתי לכם תבואו לקצה, תבואו לקצה. זה. איפה בכלל נפלת? כאילו ליד הפוינט? במכתבים שם? Did someone? Round 3. Capture. באמת הייתי קרוב לשם אבל לא הבנתי את הכוונה שלך. כן, אמרתי, תקשיב, איפה שאתה נמצא, תגיד לנו כדי שאנחנו נוכל לדעת לאיפה להציץ. הם באים מצד ימין. הם באים מצד ימין. הם באים מצד ימין. תומר, אני לא יכול... שמתי על גנג'י, הוא מאחורינו. וואו, אני גם לא. או שיט, הם צריכים? כן. תבוא לפה. הבעיה שאנחנו לא נכנסים כגבול. 2 בחוץ. The objective is now active. שמתי על... I require medical attention. אוריסה. וואו. עשר עליי? לא, זה אותי? לא, זה אותי בכלל. לא, היא וואן שוט. כאילו... אבל הג'יבה שלי לא רוצה לעזור לי. אני צריך למה לצעוק? דפקתי את דרייסר, קראתי דרייסר. Quickly and overlook much. ראיתם איפה נחת לוסיו? תסתכלו. תומר, קשה לי להגיד לכם איפה אני בגלל שזה מגרה של שנייה, אני חייב להגיד את זה מהר ואני לא... סבבה, הם במצב כזה אני אסתכל כאילו לפינות ושיט. אני אחפש אותך. וואלה עדיין, הוא לא יודע בזה. איך הוא מצא אותי בזה? שמתי על דיבה? שמתי על בייבי דיבה? נייס, קראפטי. יש לנו one tank. בואי שמעו, הוידאו מה זה דופק לי, כאילו הצילום די דופק לי. שרין? נגיע. שרין? אם זה ממש יהיה בלתי נסבל ואני ממש אראה שכאילו... אני דופק לפעמים כזה, כן. אבל בסדר, אני לא Systems checked out. אני חושב שאתם גם תראו את זה. יש שם בהרבה קטעים. I want to come up there with you נייס, guys. נייס. Holy shit, פשתי על דיסקורד, על גנג'י הוא לא. I am ready. יאללה, הקמנו אותם, אפשר להרוג אותם. גנג'י על שמאל. גנג'י הוא על בא שמאל. מצד שמאל שלנו. Enemy seen. שמתי עליו דיסקורד. אתה נמוך, תבוא. אתה מקבל לי. זה ההוא, גנג'י עושה עלינו פליין. One with the universe. מאיפה? פה, מצד שמאל. אתם יכולים לעשות עליו פיק, הוא בודד. אני צריך נכנסים. נכנסים. שמתי עליו. רוט, בואו! יואו, איזה מזל. אני צריך שמתי. תודה. אין לך. נדע. לא, שמתי על דיבה. שמתי על לוסיו. Your resistance. אני על הפוינט.
כן, אבל אני לא רואה פסוק. והוא מת לי בסוף. כנסו לפוינט, אני מול. הוריד את הוואן? שמתי על אנה, יפה, הורדתי את אנה. יש רק מקרי ודיבה. מקרי ודיבה על הפוינט. תורידו את מקרי ודיבה. רק שניים שם. בוא נעשה גור. גור. אתם 3 אנשים, אתם 4 אנשים שם. אתם 4 אנשים ויש רק 2 אנשים. אחורה גור. טוב, אל תעשה את זה יותר בבקשה, אחי. מה עשיתי? בחיים לא לחכות ככה לסוף, טוב? תיכנס, רק תיכנס. לא חשבתי שמתי על דיבה? זהו, לא הבנתי את הסיטואציה. לא שגיתי. שמתי על אוריסה. שמתי על דיבה. זה היה נכון. לא, אתה פספסת את זה, וזה לקחו את זה. שמתי על דיבה, היא לא? יפה. מקוויף כאן בתוך הפוינט, שמתי עליו. שמתי על בייבי דיבה? בייבי דיבה לא? וואו, יפה, גנג'י בורח יפה. Taking the objective. לא, זה סט אובג'קטיב. תן לו דמג' עם החיים שלנו. Pain isn't אין לי לאן לברוח, והוויסה עליי, סמי. איזה טילטר. טוב, היינו אמורים לקחת את זה, אבל בסדר, אוקיי. יאללה בוא. group up with me. חכו לי. My ultimate is ready. Acknowledged. קדימה. שמתי על גנג'י? לא? תרגו אותו ראשון, שהוא לא יהיה. ואז אנחנו... מיד נכון. שמתי על אנה? שמתי על מקוויף למעלה. עם דיסקורד. שמתי על אוריסה. אוי מאחורינו. This gunslinger's low. Tactical visor activated. I'm ready to revive you. Overconfidence is a flimsy. גנג'י שלהם טוב, כל הזמן מגיע לאחורה. אוקיי, שתי דברים לגבי